בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל שנמצא כאן בתוך שער, כל הקהל הקדוש שעכשיו צופה בנו בעם ישראל, במדינה, בכלל בכל העולם כולו, בכל הברכות כולם יברך אותם השם ואותכם בעיקר, אמן. אני קודם כל נרגש, לא פחות ממך רבי אברהם, להיות בבית שלך, והבית שלך ושל אשתך. זאת שאחרי כל שיעור צועקת בלי להתבייש, הרב שהפכת המדינה, עד כדי כך הפכת המדינה שלא עשיתי שום דבר, אבל המדינה הפוכה, בלעדיי. עכשיו תאמיני לי שכולם ידעו איפה אני נמצא, זהו, כולם יודעים, יש מישהי משוגעת שצורחת אחרי השיעור, הרב שעבר, זהו. אני נכנס לאוטו, לא ראיתי כלום, בבוקר קמתי, נסעתי לכולל ללמוד, מה אני רואה לאוטו? הרב שהפך את המדינה, אמרתי, זאתי, זהו, זאתי משוגעת, זאתי משוגעת. בסדר, בסדר. טוב, רבי אברהם, ככה ש... אתה יודע שהאהבה שלי אליך היא לא תלויה בדבר, וכמו שאמרתי, לפני שהמצלמות נפתחו, ולפני שהשידור התחיל לעלות, אמרתי דבר שאני לא מתבייש להגיד אותו גם לא מול המצלמות. אני, היום הייתה לי שיחה ולא אחת עם אנשים שאני מאוד מחבב, מכבד ואפילו אוהב. ולרוב אני אוהב כמעט את כולם. גם את אלה שפחות אוהבים אותי, אני משתדל לאהוב אותם. כי אלה שפחות אוהבים אותי, מזכים אותי לחיות עוד כמה ימים, אז אני יודע, אז אני בסדר, אז אני אומר ברוך השם, אני חייב לאהוב אותם, אני חייב עם הכרת הטוב על זה. אבל באמת, כמו שאני אומר ואמרתי לפניהם, השיעורים הם כל כך חשובים, שרק מי ששומע אותם ומבין אותם, מבין כמה הם חשובים לחיים, כי הם בסופו של דבר, אם הם לא כל כך מטיבים לך, הם מטיבים להרבה אחרים והם משנים חיים שלמים. גם בשיעור הזה פה היום אני, כמו שאמרתי לפני שנדלקו המצלמות, אהבה צריכה להיות אהבה שאינה תלויה בדבר. אהבה שיש לי עם אנשים היא אינה תלויה בדבר, והוכחה לזה גם היום פה איתכם. אהבה היא אהבה אמיתית. היא אהבה של, אני רואה אתכם בשיעורים, ואני רואה אתכם כבר כמה שנים בשיעורים. זה התחיל עם כיפה קטנה ובלי זקן שלך. היום הם לא רואים אותך, אבל אנחנו חייבים לראות איזו תמונה שלך ככה, אתה יודע, איפשהו, כדי שיראו מי זה אברהם, אתה יודע. אז, אבל אולי שיקשרו את אשתך, יבינו שזה האיש של הבעל של המשוגעת עם הרב שהפך את המדינה. אז בוא חשב, אני זוכר את אשתך, על הקטנוע, בלי הכיסוי ראש, שבאים ובאמת, כמו נרקומנים לשיעורים, באים לכל שיעור ושיעור. ואני באהבת חינם, באהבה שאינה תלויה בדבר, אוהבים אחד את השני, נותנים אהבה אחד לשני, מחבקים אחד את השני, נאמנים אחד לשני. אני חושב שזה מה שחסר מאוד בדור הזה. חסר גם את הנאמנות, גם את החברות, וגם את הנתינה ואהבת חינם הזו שיש, באמת שרוצים לתת אותה לכולם, לא תמיד כולם יודעים לקבל אותה, שתיים, גם לא תמיד כולם רוצים לקבל אותה. אבל במקרה שלנו אנחנו רצינו, קיבלנו וזכינו, וזה המקום באמת להגיד שהנה עובדה מה שיעור תורה עושה, היום אתה ברוך השם זקן, אם תוריתו, סתם תקבל מני מכות, חבל. הכיפה שלך ברוך השם היא לא קטנה, והלב שלך גדול וגודל מרגע לרגע. אשתך בן פורת יוסף, כולך בן פורת יוסף, צנועה בהידור שבהידור. אתה רואה שזה מניב פירות, ומה מניב פירות? מה גרם לכל זה? עוד שיעור תורה. עוד שיעור תורה, עוד הרצאה, עוד שיעור תורה. וכמו שאמרתי את זה לפני שהמצלמות נדלקו, לא בכל השיעורי תורה אני יכול להגיד לך שקל לקיים את מה שאני אומר אפילו על עצמי. התוודדתי על זה לפני שהמצלמות נדלקו, אבל אני איש, מה שיש בליבי ובמעשיי, אני שם אותם על השולחן. אז יש שיעורים שאני אומר לקהל, השיעור הזה הוא לנו. בשביל כולנו, גם בשבילי. יש שיעורים שאני אומר, השיעור הזה הוא במיוחד בשבילי. שהכנתי אותו, הכנתי אותו איפה אני צריך לתקן. ויש שיעורים שאני בא ואומר, השיעורים האלה הם ממש בשבילכם, כי אני איפשהו את הצד הזה כבר עשיתי. אז זה השיעור, ובמיוחד הכנתי אותו דווקא היום פה, לבית משפחת שבירו, כי אתם ההוכחה, מה זה ערך של זיכוי הרבים? ראשית, אתם שותפים בזיכוי הרבים בארגון כל חודש. אתם שותפים בזיכוי הרבים בהפצת התורה ובסרטונים ובפלקטים ובהגעה
ובחוזק. ואמרתי, מה הכי מתאים למשפחה הזו? מה מתאים לאנשים האלה שהם עברו חיים, עברו מכשולים, עברו טלטולים, עברו קושי, פרדות, התחילו את החיים שלהם, כמו שהשיעור האחרון שלי היה בקרית מוצקין, על זיווג ראשון ושני. והנה אתם, ברוך השם, בניתם בית בישראל בפעם השנייה, ובפעם הזו, שבאמת הפעם הזו היא בקדושה ובתארה. ואני מסתכל עליכם, איך אני זוכר אתכם, את ההתחלה שלכם, ואני אומר, אתה יודע מה? דווקא את השיעור הזה אני רוצה לדרוש כאן. דווקא בסגל המצומצם שנמצא כאן, אבל בסגל הרחב שנמצא בבית. והכנתי את השיעור הזה באמת באמת מכל ליבי, דווקא לבית הזה. דווקא כאן שאנחנו רגע אחרי חג הפסח, אחרי חג המצות, אחרי חג הגאולה, אחרי שכולנו מצפים, ציפינו ועדיין לראות את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. אז אני אשאל אותך שאלה, ואני ודאי לי שאתה תהיה קרוב או תפגע בול, אתה לא תהיה רחוק, אבל מה הכי חשוב לקדוש ברוך הוא? מה הכי חשוב לאבא שבשמיים? הרי אומרת הגמרא, נדמה אביו שבשמיים כאביו. מה זה נדמה? לא בגופו, חס שלום, לא בצורתו, לא בדבר הזה. נדמה כאהבה. אדם צריך לאהוב את הקדוש ברוך הוא כשם שמצווה לאהוב את אביו, אפילו הרבה יותר את הקדוש ברוך הוא. כי מי שומר על אבא שלי, אם אני אוהב אותו, זה אבא שבשמיים שהוא אבא של שתינו. אז מה אני, בתור אדם יהודי, שרוצה, בלי קשר לכמה שומר תורה וכמה פחות שומר תורה, כמה הכיפה שלי קטנה או גדולה, מי שקצת ילמד חסידות או ילמד קצת חב"ד, קצת מעניינים של חב"ד, את האגרות של הרבי, יראה שהרבי בתור ילד בחיידר אמר שעם ישראל יגאל בדור דור שביעי, הוא קרא לנו דור הזה, זה הדור. ומה הוא אמר שצריך להרבות? במצוות, באהבת תורה, חסד ובהרבה הרבה זיכוי הרבי. מה עשה הרבי? הפיץ תורה בכל העולם. מוארוש, מה הוא אמר? אין לי עצה טובה מהפצה. זו העצה, הפצה. ואני שואל את עצמי היום שאלה פה, לפני שמתחיל את השיעור שלי, מה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא רוצה הכל. כל אשר ציוויתי עליך, תשמע. כל אשר ציוויתי עליך, תעשה. אמר עם ישראל, נעשה ונשמע. מה שאני מצווה עליך, אני מצפה שתעשה. אני אבא שלך. אין לנו על מי לשען, גמרא סוטה סוטה. כותבת, הגמרא בסנהדרין כותבת, אין לנו מי לשען בסוף כל הדורות. בכלל, אף פעם. על אחד כמה וכמה בדור האגום והאפל הזה. אלא על אבינו שבשמיים. ומה אבינו שבשמיים רוצה יותר מהכל? מה אבא שבשמיים רוצה יותר מכל דבר מאיתנו? דור נפלה, דור של נופלים, דור של חשוכים, דור של כל יום טועים וקמים. כל יום, כל רגע. לפעמים בפה, לפעמים במראות עיניים, בלי כוונה. כל רגע אנחנו נמצאים בכל שנייה בניסיון חדש שקשה יותר מהקודם לו. ודווקא בדור הזה, דווקא בתקופה הזאת, שהמצב הכלכלי לא ידוע, המצב הנפשי לא פשוט, הדיכאון אצל אנשים, פרדות, בתים מפורקים בתקופה הזו. אנשים פירקו את הבית, אם הבית כבר היה מפורק חצי, היום הוא מפורק שלם, שלם וחצי. אם אנשים היה להם מצב כלכלי קשה וירוד, אז היום בכלל הוא לא נמצא כבר, אין כבר, אי אפשר להגדיר שהמצב בכלל. אם אנשים היה להם ציפייה שמתישהו יהיה טוב, מישהו ייכנס, מישהו יקנה. היום כבר הכל סגור, כי אתה גם אם אתה רוצה לפתוח, אי אפשר. אתה רואה, בכל דבר זה היצע וביקוש. הרבה אנשים היום רוצים למכור את הדירות ולא יכולים. האנשים היום, הבתים שלהם ריקים, רוצים להזכיר את הבית, ולא באים סוחרים. אתה רואה היום? דלק. דלק 4.80, אני זוכר אולי לפני 15, 10, משהו בערך שנים, אני לא בקי, אני לא חבר של יצחק תשובה לדעת כמה הדלק שווה היה, אבל אני זוכר בתור ילד שקיבל רישיון, היה 3.30, 3.40, אני חושב שזה הכי קרוב לילדות שלי היה מחיר הדלק 4.80. זאת אומרת, יש הרבה דלק ואין הרבה מי שיקנה אותו. יש הרבה מטוסים ויש חברות שפשוט פשטו רגל. העולם פשט רגל. העולם בחודש התרסק.
אנשים לא יודעים מה יהיה מחר. אנשים פתאום היום חוסכים בחשמל, במים, מוכנים לכאוס, מלווים בריבית חוגגים. אנשים מרוסקים, ילדים בבית עושים בקירות סדקים. ואחרי כל זה, הקדוש ברוך הוא רוצה שנלמד משהו. אבל מה הוא רוצה ממני דווקא בתקופה הזו? יש גמרא בברכות. גמרא ברכות סמך א'. עליה אני אדבר בשיעור הבא. היא חלק, המשך מהשיעור הזה. אבל מה השם רוצה מאיתנו דווקא עכשיו? כאן, עכשיו, מה הוא רוצה ממני? דווקא בתקופה שאתה שם לב שכבר אי אפשר לעשות הכל. זאת אומרת, כמה טיפש צריך להיות אדם שדווקא שאי אפשר לעשות, הוא עושה בחושך, הוא עושה בסתר, הוא עושה במרפסת, בסלון. סגרו לך את, את ההופעות. במקום להבין שאולי איפשהו טעיתי, אז אתה עושה את ההופעות מתוך הבית. מלא ההופעות היו בקדושה ובתארה, עם שירים של קדושה וקודש, מבורך אותו אדם. אבל הביאו את התאומה לסלון דרך המסך. זאת אומרת, אתה רואה שאנשים לא מתעוררים. אתה רואה שהמכות שנופלים כאן היום זה מכות מצרים, בתקופת יציאת מצרים. אנחנו כולנו שלשום קראנו שירת הים, ואז ישיר משה. משה שר לקדוש ברוך הוא, מה? אנחנו כולנו יצאנו מעבדות לחירות. באנו לקבל את התורה בכזו השתוקקות, אבא, די, נמאס לנו. נמאס לנו להיות סגורים בבית, מהחושך, מהרעב, מהדלות, מהעניות, מהמכות. אנחנו עכשיו בתקופה הזאת. אנחנו לא 210 שנים נמצאים במצרים. אנחנו, בוא נגיד, 70 שנה במדינה הזו שהחשיכה אותנו, שזה מצרים של ממש, עם הגזרות והמצעדים והתואבות והטירוף. והבתי ספר, ומה מלמדים, בנו מהקופים, בנו מהקופות, ככה הם נראים, קופיקו. דווקא בתקופה הזו, דווקא מתוך המצר קראתי יענני, דווקא מתוך שם מה השם רוצה ממני, ממני שעוד טיפה יש לי, ממני שעוד טיפה אני יכול. ממני שעוד טיפה, מה הוא רוצה ממני? ודאי שהוא רוצה מאיתנו תשובה. ודאי שהוא רוצה מאיתנו התחזקות. ודאי שהוא רוצה מאיתנו התקדשות. ודאי שהוא רוצה מאיתנו התקרבות. זה מה שאנחנו עושים פה יום יום. אבל מה הקדוש ברוך הוא עכשיו לוקח אחד כמוני שחייב לו? אני חייב לו. אני חוזר בתשובה כל יום, מודה ומתוודה, שוגה, טועה. יש כאלה שלא טועים אף פעם. אני מודה, אני טועה, אני שוגה. אני בן אדם. אבל אני כל יום לומד מחדש איך יותר לא לטעות, איך לא להגיע לטעות, לפתח, חטאת רובץ. אני כל יום מדבר על זה ומדבר גם אל עצמי. מה שהם רוצים ממני, דווקא בתקופה הזאת, שאני סגור בבית, שהיציאות שלי הם בסיכון, לא לקבל כנסות, מקומות התפילות סגורות. סגרו לנו את השיעורי תורה. סגרו לנו את המניינים. סגרו לנו קניונים. בקדושה, בתומה. הכל סגור. היום אדם יוצא לגינה של הבית, זה בשבילו אירופה. ואם הוא יצא מעבר לכביש, אמריקה. ואם הוא הגיע לאיזה חוף ים, תאילנד. תבין, הקדוש ברוך הוא יחסה צמצם לנו את הכל כאילו. מה שהם רוצה ממני. אז רבותינו אומרים בספרי החסידות שפעם היה עשיר אחד גדול. והעשיר הזה היה מלווה לכולם כספים. היה יהודי, איש מיוחד. מה אתה צריך? כמה אתה צריך? מה אתה צריך? כמה תשלומים תחלק? מתי תחזיר? תן לי תאריך. לכולם רבי אברהם. כל מי שהיה צריך היה בא ולוקח. ויום אחד, אותו עשיר ראה שכולם רק לוקחים, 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 והוא בעצמו כבר נשאר בלי שאף אחד מחזיר, בלי שאנשים לא מחזירים ולא נותנים. ויום אחד בא איזה יהודי עם מצפון. אמר לעשיר הזה, עשיר, נגיד יקר,
יש לי מצפון עוד שלקחתי ולא החזרתי. אומר לו, אני בטוח שאין לך להחזיר. אומר לו, לא, אתה יודע, יש לי מעט להחזיר, אבל לא הכל. אמר לו, מה יש לך? אומר לו, ממש מעט. אין לי את הכל. אבל מעט, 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 הוא אומר, אני אוכל להשיב לך. אמר לו, אל תשיב לי. ואם תשיב לי מעט, אל תשיב לי הכל. אבל עצה לי אליך, בקשה לי אליך, פתרון לי אליך. לך לכל אלה שחייבים לי, ותבקש מהם מעט ממה שהם חייבים לי. ובכך שתגווה מעט ממה שכולם חייבים לי, אני אמחק לך הכל. אומרים רבותינו, שבאותו הרגע היהודי אמר לו, בטוח אתה באשר אתה, אתה בטוח מה שאתה אומר לי? אמר לו, שמעת? משלך תשיב לי מעט או אל תשיב לי. אבל העיקר לי שתלך לכל יהודי ויהודי שנתתי לו ותשיב לי מעט מהערך שנתתי לו. אומרים רבותינו, וכך עשה אותו יהודי פשוט. הלך, אמר לו, תקשיבו, יש לכם הזדמנות. אני יכול לתת לכם ארכה של שנים, של חודשים. בואו תשיבו מעט. בואו תנו מעט, בואו תחזירו קצת, בואו אתה חצי, אתה שליש, אתה 10%, אתה 20, אתה 15, אתה משהו, תמחור, תן לו. אומרים רבותינו, בא אחרי ימים, חודשים, הביא לו הרמות של כספים, שם על השולחן והעלה חיוך על הפנים. אמר לו, ודע לך, עכשיו שישבת לי מכולם, אהוב אתה עליי מכל העולם. אם היית מחזיר לי רק את שלך, אז זה היה לי מעט, אבל החזרת לי מעט מכולם, ואין לי יותר חשוב ואהוב ממך. אומרים רבותינו, השם אוהב את זה שהלך להביא מכל אחד, השם אוהב את זה שהלך לגבות מכל אחד, השם אוהב את זה שהלך להחזיר מכל אחד ואחד, השם אוהב אותו יותר מכל אחד אחר בעולם. ומי זה? מי שמחזיר ומשיב אנשים לקדוש ברוך הוא בתשובה, אפילו מעט, ואפילו בכמעט, ואפילו ערעור תשובה. הלכת, אמרת לו, אחי, קרא תהילים. אחי, שמור שבת. אחותי היקרה, תאריכי בחצאית. אחותי, חלס עם הגוונים. אחי, תגיד לאשתך שחלס עם הציפורן החודרנית. זאת בצניעות, זה בקדושה, זה בזה, זה בפה. לך תביא לי אותם, לך תאסוף לי מהם, הם חייבים לי. הם חייבים לי את החיים שלהם. הם בחובות ענקיים, אתה בעצמך בחוב מולי. איך אני אסגור לך את החוב? לך תביא לי קצת מכל החובות שיש לי, שהם חייבים לי. ואני אחסה לך, ואני אשים אותך בפלוס אצלי. שאם מחר תצטרך עזרה, הרי אתה גבית לי. כל מה שגבית לי, זה גם שלך. בתקופה הזאת, הקדוש ברוך הוא רוצה יותר מהכל. שנשוב אליו, אבל לא פחות נשיב אליו. הגמרא אומרת, מה הגדול? המעשה? המעשה? או העושה? אני עכשיו נחשב עושה. אני מדבר? אני עושה, אבל מי גרם לי לעשות? מי גרם לי להביא לפה את הצלמים, את האורחים, את האנשי לייב, את העריכה שתהיה בבית, את הקליפים? מי גרם לכל זה? משפחת שבירו ורויטל הצדיקה, שיהיה לה זיווג הגון בעזרת השם. אתם גרמתם לי. אתם המעשים. אתם גרמתם לי לעשות. אתם שתי אנשים, אחת שאמרה, קחו חלק בשביל שיהיה לכם להוציא את זה לפועל. אתם שאנחנו פה אצלכם בבית ונתתם את החלק שנוציא את זה לפועל. באו שלושה אנשים, אחת שרוצה זיווג, אחרים שכבר מזווגים בעזרת השם בקדושה ובטהרה. ועשו מעשה כדי שיבוא העושה. תבין, לפעמים שאתה משכנע מישהו להניח תפילין, אתה מניח אחד, שכנעת עשרה. שתדע לך, התפילין שאתה מניח, זה דבר גדול, אבל יותר גדול זה זה שמניח בזכותך. הקדוש ברוך הוא עכשיו רוצה דבר אחד, שנקרב אליו את בניו.
שנחזק את ילדיו, שנחזיר בתשובה, שנלמד אחרים להגיד לו תודה. אתה יודע, יש לי בחור נתניהתי קפקזי, אהוב ליבי, אחד מבאמת יסודות הארגון והתמיכה בארגון חודש בחודשו. אני אומר לך, סרג' רבייר, מתוק מדבש. אני, השאלה שהוא שאל אותי, אני לא חושב שיש הרבה, יש, אבל לא הרבה מעזים לשאול. איך אמר לי רבנו, התמיכה בארגון ירדה, עלתה בתקופה הקשה הזו. אמרתי לו, סרג'ו, אתה יודע, קשה לכולם. אתה יודע שאנחנו אף פעם לא מבקשים מאף אחד, אבל בזכות אנשים שמיוזמתם עוזרים לנו, אנחנו עדיין בשיניים איכשהו שורדים. אמר לי, הבנתי רבנו. אבל אחרי כל מה שהוא עזר והוא תמיד עוזר, הוא שלח לי דקה של סיפור מדהים. ושראיתי את הסיפור הזה, אמרתי, הסיפור הזה גם בשבילי. באיטליה יש הרבה יהודים. ויש המון חולים, ולא מעט מתים מהמחלה הזו. ובחור, בחור, צעיר, בן 93, בחור צעיר, חיים לפניו. זקן, יצא מהמחלה אחרי שבועות. איך שהוא יוצא מהמחלה הזו, הוא מתעורר, הוא מסתדר, לאט, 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 היה מפורסם. אדם, יהודי באיטליה, בן 93, התרפא ממחלת הקורונה. רגע לפני יציאתו, הביאו לו מסמכים, תפסים. מה רשום בהם? שחרור והסכומים שעל המכונת הנשמה, כולם צריכים, משלמים. אם אתה מת, אז מישהו אחר ישלם או לא, ואם אתה חי, תשלם על כל יום שהיית מונשם. ואיך שהרופא בא, אומר לו, זקן, אבאלה, תסלח לי, איך זה פרדון עמי, כן, תסלח לי, אבל אתה צריך לשלם על כל יום שהיית מונשם 5,000 יורו. פתאום הזקן התחיל לבכות. מה זה בכי? אוי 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 אוי, איזה בכי. אמר לו הפרופסור, אל תבכה, אל תבכה, זה רק כסף, מה אתה בוכה? יהיה בסדר. אמר לו הזקן, לא על הכסף אני בוכה. אמר לו, אז על מה אתה ככה בוכה? תירגע. אמר לו, תירגע אתה, על הכסף אני לא בוכה. אמר לו, אז על מה אתה בוכה? אמר לו, אני אגיד לך על מה אני בוכה. אני בוכה ש-93 שנה, 93 שנים, אני נשמתי בלי מכונה. נשמתי בלי מכונות הנשמה. נשמתי דרך המכונה שברא לי הקדוש ברוך הוא. ולעולם לא התבקשתי לשלם אגורה על ידיו. אחרי שום יום הקדוש ברוך הוא לא אמר לי, יצחק, תשלם. אתה מבין על מה אני בוכה? ש-93 שנה אני נושם לבד. ולעולם לא התבקשתי לשלם סכום על אוויר לנשימה. מספר הזקן שהדוקטור התחיל לבכות. אמר לו, אל תבכה. רוצה להגיד לך עוד משהו. אמר לו, יש לך עוד מה להוסיף על זה? אמר לו, כן. אמר לו, דע לך, אתה אמרת לי שצריך לשלם על כל יום הנשמה 5,000 יורו. אני רוצה להגיד לך, שעכשיו אני מבין הבנה אחת. ועל זה אני רוצה לבכות הרבה יותר מה שבכיתי מקודם. עכשיו אני מבין כמה אני חייב לקדוש ברוך הוא. ועכשיו אני מעריך אותו, ואני מצטער שלא השכלתי להבין כמה אני חייב לו. תודה. אם על יום אחד אתם גובים 5,000 יורו כדי להנשים אותי, כמה אני חייב לקדוש ברוך הוא על 93 שנים של הנשמה יומיומית בלי מכונות הנשמה. מספר הזקן הזה שהדוקטור כמעט מת, היה צריך מנשים. איפה לומדים להגיד תודה להשם, רבי אברהם? בשיעור תורה. שיעור על תודה להשם. על אהבת השם. זה המקום. בשביל זה אנחנו כאן. כמה אנשים עכשיו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא שהם יצאו מזה? מישהו אמר תודה רבה לפני שהוא נכנס לזה? מי שמבין פה מה הערך של להיות בריא,
מי שמבין מה הערך בכלל של שיעור תורה, אין לנו הבנה מה זה שיעור תורה. אין לנו אפילו טיפת הבנה של מה זה שיעור תורה, תבינו. אנחנו מהתורה מחויבים כולנו לזכות את הרבים. אנחנו חייבים בלזכות אחרים. אנחנו חייבים לקרב אנשים. אחרת אנחנו תמיד נשאר חייבים. אוי לאדם שלומד תורה ולא מלמד אותה לאחרים. אוי למי שיודע אמיתותם של דברים ולא מאמת אותם לאחרים. זה כמו שעכשיו אני אגיד לך, אם תסע לשם אתה תמות, ואתה לא אומר לו. לא, אני לא רוצה לפגוע בו, עזוב. אבל הוא ימות, תגיד לו. לא, עדיף שהוא ימות, אבל לא... שלא ישנא אותי בדרך. לא, אבל הוא ימות, תגיד לו. אומר הקדוש ברוך, אתה יודע שיש, איך אומר החידה, 32 אלף דרכים לגיהנם, ורק אחד לגן עדן, וזה דרך המלך. אתה לא אומר לו. אנחנו פה היום נפגשנו במטרה אחת, להבין מה יוצא מזוג שבא לשיעורים. מה יוצא מערב שהוא גדוש בפעולות והכנות, ומה לא, כדי להעביר עוד שיעור תורה לכל העולם. לכל היהודים. אין ערך יותר גדול מזה בשמיים. אין ערך עליון יותר מזה. תבינו, אנחנו כולנו בעלי חובות, כולנו חוזרים בתשובה. איך מכסים אותם? איך מכסים את כל העבירות? וזה שולחים וגובים מכל אחד איזה סכום קטן. לא בסכום. בכך על עצמך. קבל על עצמך. הקדוש ברוך הוא לא צריך שיביאו לו כסף. הקדוש ברוך הוא צריך שיביאו לו מצוות, שיביאו לו בנים שחוזרים, בנות שחוזרות. אין ערך יותר גדול מזה בשמיים. אין דבר אהוב יותר אצל הקדוש ברוך הוא. אם עכשיו היה פה עולם שהיינו מבינים את עולם האמת, היינו רואים שעכשיו איתנו פה יושבים מלאכי השרת, רבי שמעון בר יוחאי, רבי נחמן ברסלב, כולם יורדים לכאן ויושבים איתנו כאן ומתענגים מאיתנו. למה? כי אנחנו מדברים את שפת השם. מדברים את דברי השם, ודברי אלוקים הם, קרבים להשם. תחשוב שעכשיו אומר לך, כמה אתה מוכן שלם לשבת עם רבי שמעון בר יוחאי? תקרא מה אומר רבי שמעון בר יוחאי, שכל מי שמזכה את הרבים, איזה זכויות יש לו? מזכה את הרבים זה, אי אפשר להסביר מה זה. ושאני בא ואומר לך שכולנו עכשיו מזכים את הרבים, ואני אומר לך שאני הכי קטן כאן, אז תבין כמה זכינו. שאתם אלה שעושים, אתם המעשה, אני רק העושה. אם לא הייתם, לא הייתי כאן. למי הייתי מדבר? לקיר? אני אולי מדבר עם כוסות שאני מברך עליהם, עם קירות עוד לא התחלתי לדבר. אז לפעמים אני אומר אנשים, ככה זה, כמו עכשיו את השיעור הזה. קח את הקישור, שתף אותו, תפיץ אותו הלאה. קח את הקישור הזה, תעיף אותו לכולם. תן לאנשים ייכנסו, אתה יודע, אולי מישהו אחד ייכנס. יראה באמת משהו שידבר אליו. אז מתוך אלף אולי אחד, אבל המציל נפש אחד בישראל. אתה יודע מה זה להציל בן אדם אחד? אתה יודע מה זה להוציא בן אדם אחד מהבית סוהר? מהבית סוהר הרוחני? מהאום? מהבור השחור והאפל שהוא נמצא בו? מה יש בבור השחור והאפל? הטלפים! לא רק סינים. תקשיב, מישהו עכשיו ראה את השיעור, זה לנצח. הוא יודע פתאום בזכות אברהם רויטל, חי, הוא יודע מה זה זיכוי הרבים. הוא יודע בזכות הצלם, בזכות האורך, הוא יודע מה זה זיכוי. הוא יודע מה עכשיו הקדוש ברוך הוא אוהב, שמביאים לו בנים. הוא אומר, טוב, איך אני אעשה את זה? אז הנה, זה השיעור. שאתם, בזכותכם הוא קיים. קישור, תעשה לייק. אני יודע, למי שרואה דרך המדיה, תפיץ אותו שהוא יהיה, תעשה חלקים, תפתח, לא יודע מה. יש כל כך הרבה אפשרויות שהשם נתן. זכינו. תהיו חלק ממני. זה נשאר לנה, תבינו, עכשיו אדם נמצא כאן, מחר הוא לא יהיה כאן. מה נשאר לו? נשאר לו אותו שיעור שהוא הכין, השעה של השיעור, 40 דקות שיעור, הסרטון של השלוש דקות, נשאר שלו לנצח. כל מי שיסתכל על הסרטון, יש לי סרטון, על הסמים, עשרות אלפים של צופים, ועוד מאות אלפים שעוברים בוואטסאפים. כמה סוחרים התקשרו להגיד איך עושים תשובה על סחר בסמים?
זה שהשיעור היה אצלו, זה שהכין את השיעור, זה שהכין את הסרטון, כל מי שהיה תמך בשקל אחד בסרטון, בפעולה באחבר בסרטון, בלא יודע מה, כולם הרבה יותר ממני. אני רק עשיתי, אבל יש את מי שמעשה, שבזכותו עשיתי. זה שיצא והפסיק למחור סמים, ועכשיו יושב בבית ומניח תפילים. כל השכר הזה, לנצח נצחים של זה שהזמין את השיעור, שתלה את הפלקט, שאמר לחבר בוא תשמע, ששלח להוא את הסרטון, לא יודע מה. קדוש ברוך הוא נותן זכות לכולם. הגמרא אומרת, לוקח נר אחד ומדליק עוד 100 נרות. כולם נפגעים מההדלקה של הנר הזה שהדליק את כולם, או שכולם דולקים? כולם דולקים. עכשיו אנחנו אמנם פה. אז אין פלקטים להפיץ, אין בו לשיעור אחי. כמה עכשיו אנשים מתגעגעים? יא, איך חסר לי השיעורים, איך חסר לי החיבוקים, הרב, איך חסר לי הצחוקים והבית כנסת והאווירה והשירים. פתאום מעריכים. אז אנחנו בעזרת השם נחזור לזה, אז בסדר. חלק מההפצה וזכות הרבים בשמיים, יהיה שנשלח אחד לשני פלקטים, נביא אחד את השני, נשלח את הסרטון המוכן, נזמין אחד את השני לבית כנסת לדרוש, נעשה שיעורים שמחים, מחזקים וכדומה. עכשיו אנשים מעריכים, וואי, וואי, איך אני התגעגעתי לזה. אז עכשיו אנחנו לא בבית כנסת, אי אפשר להפיץ פלקטים, אבל קח את הקישור, תפיץ אותו לאחרים, זכה אחרים. תפיץ את זה, תפיץ את הסרטונים, תעשה הפצה, תפיץ. במיוחד באמת שיעורים של לא חסר רבנים שבדור, רבי אברהם, שמדברים על באמת מה שצריך. יש כאלה שמדברים, אבל לא על מה שצריך. או מדברים וממשיכים לדבר, רק מדברים. אבל באמת, זכינו שיש רבנים שבדור. הקדוש ברוך הוא שתל בכל דור ודור אנשים שמתאימים לדור. שבין פה זכינו לרבנים גדולי עולם, מחזירים בתשובה ש... אין כמוהם, שאי אפשר להגיע לדרגות שלהם, שבדור כזה אגום הפכו אדם מקוף לבן אדם. זכינו, תפיץ את השיעורים, תפיץ אהבת השם, אהבת עם ישראל, התחזקויות, צניעות, יש שם קבוצות רבות בכל מיני אתר ואתר, על צניעות, על קדושה, על לא חסר, לא חסר. אז אין לך להביא בן אדם הביתה, אין לך את האפשרות המסוימת, תאמין לי, יעיד עליי הקדוש ברוך הוא. אני בא לכל שיעור שלי, לשם שמיים, מי שמכיר אותי, והרבה מכירים אותי, אלה שלא מכירים אותי, סקנים, לא שופט אותם. אבל מי שמכיר אותי יודע, עכשיו דיברנו על זה עם שלומי באוטו, אנחנו באים לשם שמיים, אני לא מחסיר מהחבר'ה שבאים איתי שום דבר, מאף אחד כלום, לא מהתחנות דלק, לא מהבלי של הדלר אותו, לא מהעובדים, לא מהאורחים, לא מהצלם, מאף אחד. תאמין לי, אני בא והולך הביתה עם נקיות בדבר הזה, אני מודה לקדוש ברוך הוא, נקי כפיים בדבר הזה, בא באהבה גדולה. תאמין לי, תאמין לי באהבה, אני אומר לך. הנה גם עכשיו אמרנו לאנשים בבית, כל מי שרוצה להזמין שיעור תורה, נעשה הכל, אני מוכן להתקשר לאנשים, לתורמים, לאנשים שיש להם, להגיד להם בואו תנו חלק ועוד חלק כדי שנוכל רק לשלם את ההוצאות, אני לא רוצה כלום. אני, מי שמכיר אותי יודע, החיות שלי זה הילדים שלי והילדים של הקדוש ברוך הוא זה שיעורי תורה. ומי שמכיר אותי יודע שזה אמיתי. אני בחיים שלי ראיתי כבר הכל. ברוך השם, לפני שחזרתי בתשובה, זכיתי לבנות בית, נסעתי על מכוניות, התלבשתי בבגדים, ראיתי עולם. במקומות שאני הייתי, ספק אם החילונים היום היו או ראו. ראיתי הכל. היום אני אומר לקדוש ברוך הוא, שאתה משאיר אותי בכדור, תשאיר אותי בשביל דברים בודדים, והם הילדים שלי, הילדים שלך, שיעורי תורה, לא רוצה יותר שום דבר. תאמין לי. כלום, אני רואה יהודים שנראים איך שהם נראים היום אחרי שנה, שנתיים, שלוש שהם באים לשיעורים, אני אומר לך שאני יוצא מפה הביתה שבע בלי שאכלתי. תאמין לי, ומי שמכיר אותי יודע מי אני. אני לא צריך להוכיח לאף אחד כלום. כשאני שם בראש שלי בלי את הקרית, אני יודע שמה שהוצאתי היום בשיעור, זה מי שאני באמת. אז זה הזמן שלנו, זה הזמן שלנו זכות הרבים, זה הזמן שלנו להחזיר בתשובה, לקרב לקדוש ברוך הוא, לשמח לבבות.
שיעורי תורה מדהימים, מעל 1,000 שיעורים יש ביוטיוב, על כל נושא ונושא כמעט. במה כמעט לא נגענו? ויש עוד הרבה, אנחנו נגענו בטיפה מתוך ים שלם, אבל כל יום נושא חדש, שיעור חדש, תובנות, השקפות. כל כך חשוב התורה, כל כך חשוב הפצת התורה, כל כך חשוב להפיץ את התורה. אני קולק, לפעמים אני רואה אנשים שמפיצים שירים של זמרים. מגיע ל-4 מיליון. איך זה מגיע ל-4 מיליון? הוא לא עשה ממומן. איך זה מגיע ל-4 מיליון, רבי אברהם? איך מגיע ל-4 מיליון? זה מעביר לזה, שמי יוציא חדש, וואי, שמי איזה שיר, וואי, שמי, זה בול על אמא שלך, בול עלייך, בול שמי, בול המילים, בול, בול, כל יום, זה בול עלייך, בול נשבעת לך, באמא שלי, זה השיר, כאילו, בול נכתב עלייך, בול! וזאת מפיצה, וזאת, שמעת, הוא הוציא שיר, הוציא אלבום, הוציא, מגיע ל-4 מיליון. למה לא מוציאים שיעורי תורה שיגיע ל-4 מיליון? ובמקום שנשב בבית, נבכה על השיר, נגיד, וואי, זה בול בשבילי, זה בול אני, זה לתקופה שלי, למה לא? במקום להיכנס לדיכאון, וטומאה, ושברון, וזמן לבטלה, וסדרה אחרה, לדמות לחילונים, לדמות הרחוקים, לדמות למי ששר אגבים, שונא אלוקים, מרחיק מהשם, מה לא? את זה הם מפיצים. אבל שיעור תורה, תקציר, את זה פחדים. חוששים. אולי יברחו לנו מהערוץ, אולי יורידו מנוי, אולי יותר לא ישמעו אותי. מזה אתה מפחד? אתה מפחד להיחלל בין אוהבי השם? אתה מפחד להיחלל בין אוהבי השם? כדי ששונאי השם לא יברחו ממך? ההפך! שבאים אמרו לי, שמע, אני אעשה אירוע, אבל אתה יודע, אם אני אעשה בהפרדה, רבנו, אני מתחזק שנה, אני אעשה בהפרדה, עבור 200. ואם אני אעשה רגיל, יבואו 600. טוב מאוד, אני אומר לו. דווקא פה שיבואו רק 200, יבואו 200 שאוהבים אותך באמת, ונאמנים להשם באמת, וימסרו נפש לבוא אליך באמת, מאשר שיבואו 600, וירקדו ביחד, ישירו ביחד, יקפצו ביחד, ייגעו ביחד, ייכנסו לשירותים ביחד, יעשנו ביחד, יזריקו ביחד, יעשו עם האף ביחד, והכל ביחד, והכל על הראש שלך, בשביל 4 שעות. אז במקום 600 שהכל מותר בלי גבולות, תעשה 200 עם גבולות, עם עושר, שמחה, בקדושה או בתארה. ממה אתה מפחד? ההפך, תגלה מי אוהב אותך באמת. מי נאמן להשם באמת? אז אתה יודע שעכשיו 400 שלא באו, זה 400 ששונאים את השם. אותם אתה רוצה בתוך האירוע שלך? יש לך ערוץ עם 100,000, 200,000, מיליון. תעלה שיעור תורה שם. אתה בשנייה זוכה לחלקים, אתה יודע איזה גדולה זו? עכשיו בן אדם אומר, שמע, אתה יודע מה? אני קשה לחזור בתשובה, אני אוהב את השם, מתקרב לשם לאט לאט. אבל מה אתה כן יכול לעשות? קח שיעור תורה, קח איזה חלק, תעלה לערוץ שלך. אז כולם רגילים לשמוע את השיעורים שלך? פתאום ישמעו שיעור תורה בערוץ שלך. אז מה, לא ישמעו אותך יותר? זכית שבזכות השם לא אוהבים אותך. זכית שבזכותך, בזכות השם, בזכות שאתה אוהב את השם, שיצאו ממך. עכשיו אתה מגלה שאלה שונאי השם אצלך. אתה רוצה שונאי השם אצלך? מה אתה מאכיל? את השונאים של השם? מה אתה משמח את שונאי השם? אז אתה שונאי השם. אתה יודע כמה קבוצות יש? כמה ערוצים יש? כמה אתרים יש? אני מדבר עם... מי לא? זמרים, שחקני כדורגל, פורסמים, אני אומר להם, תפיצו, נכון, אתם הכי בלמטה. אתם הכי בלמטה. הכי בלמטה. אני לא רוצה להגיד לכם שמות של זמרים שאני בקשר איתם, עם המנהלים שלהם, אי נוח. מחכים לאיזה דבר תורה. אתה יודע, באמת, בן פולסה, הם ראשונים לשתף פעולה. ואני אומר, הנה, פה עכשיו, קחו איזה חלק שאהבתם, איזה חלק מרגש, חלק מחזק, חלק מקרב, שימו אותו בערוץ שלכם. אם בשיר שלכם צפו 2 מיליון, הלוואי שבסרטון הזה יצפו מיליון. אתם מקרבים לקדוש ברוך הוא בשנייה אחת. אתם מחזירים לקדוש ברוך הוא בלי שעשתם כלום, רק שמתם סרטון בערוץ שלכם. סוף סוף משהו קדוש, ברגע.
לפעמים הקדוש ברוך הוא שם אדם בשיא התומה, וגרם לו להיות, תראו הרב אורי זוהר. כמה התחזקו רק מזה שמעו שהוא נהיה הרב אורי זוהר, ולא אורי זוהר מהמציצים. הוא כבר, הוא לא מציץ, הוא כבר ציצית. פשוט שינה את ה... אז היום הוא לא אורי זוהר, הוא הרב אורי זוהר. בתקופה של הרב אורי זוהר לא היה מדיה. היום יש לך מדיה, אתה יכול להיות מי לא. אולי נהיית המי לא הזה וכבר נהיית? בשביל שעכשיו דווקא מהמקום הלמטה הזה, תביא אנשים למעלה להשם. הנה, עכשיו יש לנו חבר'ה שאספנו מכמה קרובים ועוד טיפה כמה רחוקים, חלק ככה לא רוצים להגיד שמות, חלק... אספנו סכום של ככה כמעט 20,000 שקל, אפילו טיפה יותר, או טיפה פחות, אני לא כל כך בקי. להפצת דיסקים חדשים שנקראים לשמוע ולהתרגש. ועלה בדעתי בשבת קודש, בחג שני, עלה בדעתי בחג שני של פסח, שעכשיו אין לי מלחק את הדיסקים. אף אחד לא ישמע בבית, כי כמעט ואין. ברכבים כמעט ככה ולא נוסעים. עכשיו, איפה כולם יותר שומעים? ביוטיוב, בפייסבוק. אז אמרתי, אני אחרי שיצא חג, עוד לא עשיתי את זה, אולי עוד שבת אני אתפנה לזה. אני אפנה לכל התורמים, ואני אציע להם. בואו ניקח את הכסף הזה, ונעשה איתו או שיעורי תורה, נממן אותם, או ניקח איזה סרטון מסוים מרגש ונפיץ אותו במימון, לא יודע מה. בואו ניקח את מה שכבר ככה אספנו ונפיץ. ונזכה אנשים. אתה יודע, ילד בן 17 וחצי התקשר, התחנן לדבר עם הרב. אני רק רוצה להגיד לו תודה, אני חילוני גמור מבית. גר בהרצליה פיתוח. אני חולם להיות גדול ושיהיה לי מה שיש לאבא שלי. אני אחזיק את כל הארגון הזה, הוא אומר לי. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר לי, אני, מאז הגירושים של אבא ואמא שלי, אבא שלי הוא עשיר, התחלתי לשנוא את אמא שלי, שנאת כלב. ויום אחד קפץ לי, היה לנו איזה זמן שעשינו ממומן של האמא והבן, מתי זה היה חודש? חודש, ככה היה לנו תורם ב-1,000-2,000 שקל, אני לא זוכר. עשינו ממומן ביוטיוב, האמא והבן. היה לנו 410,000 צפיות בלי מימון. זו פעם היחידה שככה עשינו דבר כזה. ועשינו מימון להגיע לאיזה 10,000 עוד 20,000 צפיות, אבל להגיע לצפיות. 20,000 צפו, בזכות המימון. אני ודאי לי שחלק עצרו באמצע, רובם שמו עד הסוף, התרגשו, הזילו דמעות, קיבלנו מלא תגובות, אלפי תגובות. אבל השיחה של אלד שאמר לי, בזכותך, קשרתי לאמא לבקש סליחה. אמרתי לה, אמא, תמחלי לי. אני נשבע שמהיום לא משנה מה יהיה. אני יודע שאמא יש רק אחת. אתה יודע מה קרה לי? בכיתי. אברהם, בכיתי, אתה מכיר אותי, אני רגיש, אני בכיתי. אני בכיתי. אני בכיתי. ואתה יודע מה, זה היה שווה לא את ה-2,000 שקל השקעה, זה היה שווה לקדוש ברוך הוא מיליארדים. יש כל כך הרבה מה לעשות. לחלק יש בממון, תעזור. תעשה, יש חלק נותן בתרומה, יש חלק נותן כל חודש, יש חלק נותן כל יום. אני לא רוצה להגיד את השם של מי ש... אנשים של... רק לזכות את הרבים. שלומי, שלומי יותר מני, שכן שלך זה שלומי. היום שלומי זה קלאב, מה זה קלאב? בכלל לבוא ברגל, תפסת עליי טרנד, בסדר. לפני השיעור שאני אצלותי. אבל גם הוא הכין לי אותו, כן. אשתו ובן פרד יוסף, עוד מעט ילד לו עוד איזה צדיקה או צדיק. אז איך אני אקח חטאים, דבש, טעים. ואמר לי, בוא, ניסה זה ממש פה לידי. בן פרד יוסף, אנחנו פה ככה במשפחה, בבית. אמנם אנחנו, אין אפילו פה מניין. אבל האווירה, החמימות, הקדושה, הטוב שיש כאן, וזה מופץ לכל העולם, שווה את הכל. שלום אמר לי, אם אין שיעור אני משתגע, זהו, אני... אתה לא תוכל לקחת את זה ממני, זהו. אילן, תראה, מדהים של צהל. ממדים מעצמה, מה ישר מהמילואים. סירות נפש, למה? כדי שעוד מישהו בעם ישראל לשמוע מה השם רוצה. איך יוצאים מזה? איך ניצלים מזה? וככה כותב, ככה כותב ספר חסידים. שאין מצווה שמשתווה למצוות
זיכוי הרבים. וספר אהבת מוסר כותב שהדבר האהוב ביותר אצל הקדוש ברוך הוא זה מי שמחזיר לו את בניו לאבא שבשמיים. מתנה, שאנחנו לא מעריכים אותה. לפעמים זלזלים בה, לפעמים מועסים בה, לפעמים כבר מתעייפים. אני רוצה להגיד לכם, גם אם פעם התעייפתי, אני כל כך מצטער שהייתי עייף, יש לי כל כך הרבה כוחות היום. שמע, אני כל כך מתגעגע לצאת לבית כנסת ועוד בית כנסת, 2-3 שיעורים בערב, מול מאות ואלפים, שבשבוע זה מסתכם ב... אלפים של צופים, ועוד עשרות אלפים ומאות אלפים צופים בבית. אבל זכינו. הקדוש ברוך הוא עשה את כל מה שעשה, אבל את האינטרנט לא לקח. מסיבה אחת, לא כי אין שם מספיק תומה, יש המון תומה. אבל יש עוד סיכוי לקדושה ולהשיב משם בתשובה. וזה מה שעושים היום. יושבים פה היום מול מצלמות, אחד לעריכה בבית אחרי השיעור, אחד ללייב, בלייב, למאות אנשים בו זמנית ואלפים שנכנסים, יוצאים, נכנסים, יוצאים, ועוד עשרות אלפים שאחרי זה צופים, ואחרי השיעור הזה ודאי לי שקישור לאחרים שולחים. פשוט, אפילו להצטרף לערוץ, אתה לוחץ על האדום הזה סאב, על פעמון, קבל התראה, אתה ראשון לדעת, תפיץ, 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 אולי זה השיעור הזה לא בשבילכם רק כוח, אבל מישהו אחר יישב, יראה, פתאום אתה אחרי שבוע, שבועיים, רואה אותו משתנה. בזכות מי? בזכותך. זהו, זה השיעור שלנו היום. בשפה שלנו, איך אמר דוד המלך בתהילים, רבי אברהם? כל פעם שנפגשתי עם מלכים ורוזנים בעולם, השם ידע שמה שאני דיברתי איתם, זה היה רק דברי תורה ולהפיץ את שמו של השם בעולם ואת גדולתו. לא בושתי ולא נכלמתי. לא עשיתי להם חשבון. איפה לא ישבתי? דיברתי על גדולת השם, אהבת השם, תורת השם. אלה היו 70 שנות חיי. והלוואי שאלה היו כל שנותינו אנו בעודנו כאן בחיינו. אמן. לשתף, לאסוף עוד לקדוש ברוך הוא, להפיץ בכל מקום ומקום, מה שאפשר, מה שאפשר. בזה גם נמדד את האהבה שלנו להשם, רבי אברהם. כמה אנחנו אוהבים את השם. אתה רואה חתולה שנאבדה לבעל הבית. ואתה אוהב חתולות. ובעל הבית, והנה, עכשיו איזה בעל הבית חפש את החתולה שלו. כואב לך, אתה הולך לחפש אותו, להשיב אותה הביתה. חתולה אתה משיב לבעל הבית. בן לא תשיב למלך, לבן, למלך העולם, בורא העולם. ודווקא בתקופה הזאת, שלפום צער האגרה, שככל שהצער יותר גדול, השכר יותר גדול, פה המבחן שלנו. נכון, עכשיו אין, קשה. תראה מה אנחנו עושים, כמו דגים, בים. כמו השיעור הבא שניתן, שועל והדגים, אנחנו בורחים ממקום למקום ככה, כדי לא להתפס ברשת של אל תיצאו, אל תיתנו, אל תתבו, אל תתפל, אל, לא, אנחנו בבית, ביבשה, נמות. בשיעורי תורה, לפחות נחיה. כי הם אורך ימינו ושנות חיינו. ובהם נהגה יומם ולילה. אין לנו משהו אחר חוץ מזה. אין מתוק מזה, אין כיף מזה. מי שלא טעם את זה, לא יודע את זה. ולסיום השיעור, אני רוצה... אני גם ככה, לפני שאני מסיים, אני פונה לאנשים בבית, כל מי שרוצה לארגן שיעורים, ואין לו אפשרות, או יש לו אפשרות חלקית, אני ארתם לזה בכל כוחי. כי מי שמכיר אותי אצלי, הכסף, זה דבר אחרון. מי שמכיר אותי, ברוך השם, כמו שאמרתי, את הבית וכל מה שיש לי, יש לי עוד לפני שהכרתי את השם יתברך. ואני רוצה להגיד לכם שזה הדבר האחרון שיעמוד מולי. מי שמכיר אותי, זה אפילו לא אישו. אני אעשה את הכל כדי להגיע לכל מקום, כמו שעשיתי עד היום, בכל שנות זיכוי הרבים שלי. ואני רוצה להגיד מפה גם לאלה שרוצים להזמין לבית. כל מה שאפשר יהיה לעשות, כל יום,
כדי לזכות את הרבים. כל עוד אני חי, וכל עוד השם נתן לי כוח, ואנשים טובים סביבי ונאמנים סביבי, ויש את העם הזה הקדוש שאין כמוהו, אני אעשה הכל כדי לדרוש יום יום, כל יום מלבד ערב שבת. רוצה להגיד לכם משהו, שסיפרתי את זה לחבר'ה הקרובים שלי, וגם סיפרתי את זה לחברותה שלי. ובשתי המקרים ראיתי גם את החברותה שלי, וגם את החבר'ה הקרובים שלי בוכים. וזה סיפור שמספרים אותו רבותינו. רבותינו מביאים שיום אחד הלך אחד המקובלים האמיתיים, אחד הקדושים בעם ישראל, אחד האוהבי השם באמת שהיו בעם ישראל. והוא הולך. הוא הולך באמצע הרחוב לכיוון הבית מהתפילה. ורגע לפני שהוא נכנס לבית שלו, בית לפני, הוא רואה ילדה יושבת על המדרגה בוכה. הסתכל עם כל השמירת העיניים שלו. הסתכל בחצי מבט, כי לפני שרואים שומעים. הוא שמע ילדה בוכה והוא לא יכל להימנע מלהתייחס אליה. קדושה זה לא לעשות ככה וללכת. קדושה זה לחזק את עם ישראל בנפילה שלו, במיוחד בבכייה שלו. אז הוא אמר לה, ביתי, על מה את בוכה? אומר, היא הסתכלה עליו ואמרה לו, רבנו, נכנסתי לתוך בית הוריי בשבת, ובשבת ראיתי את אבי מדליק את אורת. ראיתי את אבא שלי בשבת מעשן. אומר לה, ביתי, ועל זה את בוכה? אומרת לו, ועל זה אני בוכייה. איך יכל אבי לצער ולחתום מול השם? מספרים רבותינו שהוא עמד, התפרץ בבכי ונפל לקרקע. אמר לה, ביתי, קחי את כל רכושי אשר בביתי. קחי את קרוב ממוני. וזכי, זכי אותי. שדמעותייך יהיו זכות שלי. זכי אותי שהדמעות שאת בוכה על זה שאבא שלך צייר את הבורא. זכי אותי שאני קונה ממך ברכוש שלי ובממון שלי. אני קונה ממך את הדמעות האלה. זכי אותי, אני מתחנן אלייך. ובכה. היא ממשיכה לבכות ואומרת לו, רבי, אם זה ככה, לא דבר, אני בוכייה. אמר לה, על מה את בוכייה? אמרה לו, על זה שאתה אינך מסתכל בי. אבל רגע לפני שהרבי עבר כאן, היה בחור שעבר ואיתה את הראש אליי. והסתכל ביופי ובעיניי אדומות. ועכשיו אני מבינה שגם אני חטאתי במראות אסורות. שהיה גבר, בחור, שהתבונן בי. ועל זה אני בוכה עוד יותר. שגבר הביט בי. שבחור עבר והסתכל עליי. שאולי חס ושלום בא בי, חשב עליי, או ילך ויערר עליי. על זה אני בוכה, רבי. אמר לה, על זה את בוכייה? אמר, כן, לא רק שבוכייה, לפי מה שהבנתי ממך, טוב מותי מחיי, לצייר את בורי, את אלוקיי. אמר לה, ביתי, קחי את רכושי, את כל ממונית ואת ביתי, רק תתני לי את הדמעות שלך, שאת בוכה על הצניעות שבך. אני, קחי את הבית שלי, קחי את הווילה, קחי את הכסף, קחי את הרכוש, תשאיר אותי עם הבגדים שיש לי. אני אלך לגור בים באוהל. רק זכי אותי לדמעות של הצניעות שלך. אומרים רבותינו, הלך רבי לים וצעק לקדוש ברוך הוא, אוי אבא, אוי אבא, מי כעמך, מי קדושים כעמך? איפה יש עוד עם בעולם שיכול לפקוט על זה שכואב לך?
איפה יש עם בעולם שכל כך אוהב אותך כמו עם ישראל שלך? מי כמוך אבא? מי אל כמוך באלים? אבל אבא, לא רק מי אל כמוך, מי כמו עם הזה שלך? עם סגולה, עם שרואה שחור. מה הוא לא רואה? אבל הוא אוהב אותך. ואם מישהו מצייר אותך אבא, הוא לא שותק, הוא בוכה, הוא מתפרק, הוא מוכן למות למענך. אומר רבי, מפה תלמדו מה זה אהבת ישראל. זו אהבת ישראל, זה אהבת השם, זה לאהוב את מי שאמר והיה עולם. ואת זה לומדים לא בפקולטה ולא באוניברסיטה. את זה לומדים בבית משפחת שבירו. את זה לומדים בבית כנסת. מה זה אהבת הבורא? רבי אברהם, אתה רגיש, אתה גם בוכה. אני מודה לכם על עוד שיעור מדהים. מתוודא, כמו כל שיעור התרגשתי, היום הוא טיפה יותר. אני אוהב אתכם. אני אוהב את כל אחד ואחד. ובאמת, מכאן אני רוצה שנקבל עלינו כולנו. כולנו כאחד, איש אחד, בלב אחד. בכל אפשרות, בכל רגע ורגע, בכל שנייה ושנייה, לזכות את הרבים, כי אין ערך ושיעור לה. אין ערך ושיעור. אי אפשר לתאר מה זה לזכות את הרבים. אי אפשר לתאר מה זה לעשות מעשה. להזמין שיעור, לפרסם שיעור, לשלוח קישור, להפיץ. תשמע, תשמעי. אל תעשה הרבה. תפיץ. נכון, ירדנו לשיא התומה כמו שכותבת הגמרא והתורה. נביאים, ראשונים, זוהר, אחרונים. אבל מתוך התומה, איך שאומר רבי נחמן לקוטי מוהר"ן, מתוך התומה אנחנו נצא לאורה. איך יוצאים מזה? נשתמש בה. אנחנו משתמשים בה. כשאתה משתמש בשירותים, זה תומה. אין את מזוזה בכניסה לשירותים. למה אתה משתמש? בשביל לקיים את התורה. אז אנחנו עכשיו בשיא התומה. ואנחנו נשתמש בה, לא בתומה, איתה לקדושה. ואיך עושים את זה? זיכוי הרבים. עוד שיעורים, עוד שיעור ועוד שיעור ועוד שיעור ועוד נושא ועוד נושא ועוד נושא ועוד תקציר ועוד קישור. עד שנראה את עם ישראל צועק, אבא, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אני מודה לכם. אני מודה לכל תורמה, מארגני, תומכי, מסייעי הארגון שלנו, שפועל יום ולילה, באמת, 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 באמת במטרות קודש, באמת לתת מענה קולי, אנושי, בהלכה, בהשקפה, בשאלות שמי שמכיר את המושג הזה, שולחן ערוך החמישי, יש ארבעה חלקים בשולחן ערוך, יש גם את החמישים, שאלות של היום, הוא מלא בשאלות ותשובות ש... אתה פונה ל5-6 גדולי עולם כדי להגיע לאיזשהו חלקיק של תשובה, כדי לתת למה שהם שואלים היום. אז אני מודה לכל שמסיים לארגון הזה, שאנחנו יום יום מוסרים נפש להכין שיעור, וברוך השם רק להכין לעצמנו, אלא גם להפיץ אותו ברבים, בזכותכם, בזכות כל השיושבים ורואים בבית, המזמינים של השיעורים אחורה וקדימה, שיזכו לברכת מזכי הרבים. כל ברכת מזכי הרבים תחול על בניהם, בנותם, ביתם, שברכת זכי הרבים לא יראו צער לעולם, ויראו בשורות טובות מעתה ועד עולם. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אין פה קדיש. אני ברגע זה גם רוצה להגיד לאלה שבבית, מי שרוצה להירשם לערוץ הטלגרם 050-632-2263, מי שרוצה לקבל עדכונים ישירות מהיוטיוב, תקציר יוצא, עדכון יוצא, לייב יוצא, תקציר, כל דבר. סאב, יירשם למנוי, פעמון, הוא יהיה תחת ההתראה ויקבל למי שיש את זה. כנראה שיש לו, כי אם הוא צופה עכשיו בנו, אז יש לו. ולאלה שרוצים להזמין שיעורים, נעזור בכל מה שאפשר, בכל כוחנו, כמו שכאן היום, באמת, עשינו את הכל מהכל, באמת בכל הכוח, כדי באמת להגיע לכאן ולצאת מכאן עם כל המערך הזה בשביל להפיץ את השיעור תורה, אולי לא מול 400, 500, 600 בבית כנסת,
אבל ודאי לי שזה הגיע. כמה אנשים צפו בסך הכל בלייב הזה, שלומי? 2,000 איש צפו. יותר מ-2,000 איש. זאת אומרת, זה פי 5, פי 4 מבית כנסת שצפו בזה עכשיו בשידור חי. 300 כרגע רואים. אז, ועוד יצפו בזה יותר, ועוד בפייסבוק, ועוד מקומות. בזכות אלה. אז השיעור הזה יהיה גם לרפואת הדסה בצרה, וזיווג גון של רויטל, בת הדסה. ולאושר ושמחה של כל הבית הקדוש הזה, לזוג המתוק הזה, שהתחיל פרק ב' בחיים. וכמו שאמרתי, הפרק ב' הזה באמת זה לפי המעשים של האדם. אז שתיהנו מכל רגע, בקדושה ובטהרה. שתמיד תמיד, כמו שסחפת אותה ככה על הקטנוע, תסחוב אותה על הגב אם צריך. ורבי אברהם, אני סומך עליך, אני אוהב אותך. החיוך שלך, הלוואי היו יכולים עכשיו לראות, יודע מה חסר לי? החיוך של הקהל, הדמעות של ההתרגשות, ההתחזקות, העיניים הבורקות האלה, של אנשים טובים כמוך, שאני כל כך מתגעגע לזה, ומעריך את זה כל כך מאוד, ואני ממש מחכה שנחזור לשיעורים, והלוואי כבר יגיע היום הזה, שכבר נגיע, נגיע ליום הזה כבר. התגעגעתי, עם ישראל זה היה מתוק. ברוכים תהיו בכל הברכות, ברוכים תהיו.